לא כולם בפריפריה אהבו את המאבק שניהלו ראשי רשויות למען השארת הטבות המס שניתנו להם. אבל בלי קשר לנחיצות או לאי הנחיצות של ההטבות הללו, נדמה שהמאבק הזה שוב לימד עד כמה המדינה לא ממש מבינה את החשיבות של הפריפריה, של פריפריה חזקה. שלום ליונתן ויינברג, ראש צוות קפיצת מדרגה בקבוצת ראות. למה להתנגד בעצם? איך אפשר להתנגד לחיזוק רשויות? זאת בדיוק הנקודה. אני לא מתנגד לחיזוק רשויות וגם אפילו לא להטבות המס. הנקודה היא שמאבק על הטבות מס מחזיר את הפריפריה 10 שנים אחורה. למקום שבו הם עומדים מול הממשלה וצועקים, תנו לנו עוד, תנו לנו עוד, תנו לנו עוד. הדבר הזה נובע מזה שהמדינה לא השכילה לייצר מנועי צמיחה ברי קיימה בפריפריה. וכאן הפריפריה עומדת בשוקת שבורה והיא צריכה לריב על הגרוש הזה והשקל שם. אבל זה לחשוב, אתה אומר, מאותה נקודת מבט. זה שוב ושוב לחזור על אותה תבנית, שאם חסר לנו ואנחנו במצוקה, אנחנו נבקש, נרים נישא עיניים ונבקש שישלחו לנו מן מן השמיים. בדיוק. הנקודה שהייתה לי כואבת הייתה השלט, בלי הטבות אין צפון. והנקודה הזאת היא מאוד מאוד מסוכנת למדינת ישראל. כי אם הצפון היום תלוי בהטבות מס, אז החוסן שלנו וההשתרשות שלנו במקום מצויים בסימן שאלה. כי היא תלויה בדבר. היא תלויה בדבר ויותר מזה. זאת אומרת, הפריפריה היום בישראל, אני חושב שיש לה תפקיד אחר מהתפקיד ההיסטורי. התפקיד ההיסטורי של הפריפריה היה התיישבות ותפיסת קרקע. היום אנחנו 70 שנה אחרי קום המדינה. וחוץ מתפיסת קרקע, אתה אומר ההתיישבות עוד לא... כאן אנחנו נמצאים, אני חיברתי בין הציר הכלכלי לציר הביטחוני. כן. זאת אומרת, הפריפריה בישראל היום היא אזור שבו יש הכי הרבה עירוב של יהודים וערבים, יהודים ודרוזים, יהודים ובדואים. הגליל למשל יש לא יותר מ-35% יהודים. וכאן האתגר החוסן הוא הרבה יותר גדול. הפריפריה צריכה לעבור מתודעה של התיישבות לתודעה של איכות חיים. ואיכות חיים שנשען על רגל של קיום משותף. קיום משותף בין יהודים לערבים. זה האתגר הכי גדול של הפריפריה היום. זאת אומרת שערבים בפריפריה מוחלשים, זה נזק ביטחוני למדינת בדיוק. ישראל. זה, בדיוק. והדבר המעניין שקורה היום, ובדרך כלל הוא קורה באופן סמוי מן העין, זה הרבה מאוד התארגנויות אזוריות. ואני רואה את זה בעבודה שלי. אנחנו עובדים בגליל המערבי, עובדים בצפת, בקשר עם ירוחם. אתה רואה הרבה מאוד התארגנויות אזוריות של יהודים וערבים שאומרים, אני כאן ואתה כאן. זה לא ישתנה. בוא נעשה עם זה משהו. זה לא ישתנה, אנחנו לא חיים בלה-לה-לנד. זה המציאות שלנו בארץ הזאת וזה לא ישתנה. עכשיו צריך להתחיל לדאוג לעתיד משותף. צריך לדאוג שהאזור יהיה תחרותי, שיהיה בו מנועי צמיחה אמיתיים, שאנחנו בונים אוניברסיטה וכולם נהנים ממנה. אבל אז, תראה משיק, זה מדינה בתוך מדינה. אם כבר לא נעזרים מהמדינה, אם כבר השלטון המרכזי לא מזין את השלטון המקומי, והשלטון המקומי יעמוד על רגליו לבד, למה הוא יצטרך בכלל את הזיקה ואת הקשר לה? הלוואי שנגיע למצב הזה. אנחנו כל כך רחוקים משם שזה שאלי הבעיה שלנו. אני רוצה לספר לך ולצופים שבנגב קמה איזושהי קבוצה שאמרה, אוקיי, מספיק כבר לבקש מהמדינה את מה שמגיע לנו, נוותר מה שמגיע לנו בזכות. אבל נאמר דבר אחד, לא נותנים, לא לוקחים. אל תיתנו לנו, אבל גם אל תיקחו. תנו לנו לעשות מין משק קוטרקי כזה של אזור הדרום, ואנחנו נזין את עצמנו מהמשאבים. כי בפועל, אם אנחנו סופרים, הנגב מניב למדינה יותר משהמדינה נותנת לנגב. מקובלת עליך תפיסה כזו? אני חושב שהיא עדיין רחוקה מהמציאות. הממשלה עדיין מעורבת מאוד. רוב הרשויות המקומיות כן, בפריפריה. כן, בעולם כזה שזה מתרחש. מה זה עושה? בעולם כזה שזה מתרחש, זה שם סימן שאלה מאוד גדול על הדבר הזה שנקרא מדינה. שוב, אני חושב שאם אנחנו לוקחים את הניסיון... יותר גדול מסימן שאלה סביב מדינה כשהיא מזניחה? הנקודה המרכזית שאני מציב פה זה הצורך דווקא לחזק את המעמד המקומי, לחזק את היכולת של מקום לבנות מנועי צמיחה ולדאוג ולבסס תפיסת פיתוח שנובעת מהמנהיגות המקומית. למה הממשלה לא עושה את זה? הממשלה לא יכולה לעשות את זה. למה? הממשלה יכולה לתמוך ביוזמות מקומיות. כשהממשלה באה ואומרת, אני הולכת להעביר את צהל דרומה, אז ברור שיש פה הרבה מאוד דברים טובים לנגב, אבל מצד שני, איך הבדואים נהנים מזה? האם הם נהנים? האם הם משלמים מחירים?
או איך הקבלנים מהנגב נהנים מזה. בדיוק, אלה שאלות מאוד מאוד גדולות. או האדריכלים מהנגב. אלה שאלות מאוד גדולות, ואנחנו, והאתגר הוא לייצר פה מנהיגות מקומית שהיא לא סקטוריאלית, שהיא יודעת להגיד, אנחנו, יהודים וערבים, אנחנו כאן, ואנחנו יודעים לבסס את תהליך הפיתוח של המקום הזה. מרתק, אני מודה לך על התפיסה, על המאמר, ושבאת לכאן. אוקיי, תודה רבה. תודה.